איתי ברודסקי היקר, אני רונן מרדי, ראש עיריית נהריה, מברך אותך, מזל טוב, בשם כל תושבי העיר נהריה, בר מצווה. יש לך פרשת ניצבים, פרשה מדהימה, אשריך, זכית, אוהבים אותך, בהצלחה, מזל טוב. מזל טוב איתי לרגע בר מצווה. תודה רבה. ספר לנו, מה למדת בר מצווה? משפט מיוחד. כן, איזה משפט? שמע שבת כלי זהב. כן, מה מיוחד במשפט הזה? שלכל מילה יש משמעות. כן, ספר לנו. שמע, 3 התפילות ביום. שין, שחרית, מ' מנחה, עין ערבית. שבת, 3 אותות הברית. שין, שבת, ב' ברית מילה, ת' תפילין. כלי, 3 הקבוצות בישראל. כ' כהן, ל' לוי, י' ישראל. זהב, 3 הימים לקריאה בתורה. זין, יום שבת, יום חמישי, בית יום שני. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. התורה היא החלק הראשון בתנ"ך. התנ"ך מחולק ל3 חלקים, תורה, נביאים, כתובים. התורה מחולקת ל5 חומשים, בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים. בתורה יש 10 הדיברות. הדיברות הראשונות בין אדם לאלוקים, והאחרונים בין אדם לחברו. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הדיבר השני הוא לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. דיבר השלישי הוא לא תישא את שם אדוני לשווא. דיבר הרביעי הוא זכור את יום השבת לקודשו. דיבר החמישי הוא כבד את אביך ואת אמך. 5 הדיברות האחרונות הם לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תענה בערך שקר ולא תחמוד. יפה מאוד. איתי, אתה יודע שהתורה שבכתב שקראת בה היום מאוד יפה, היא מלווה על ידי התורה שבעל פה. ובתורה שבעל פה בפרקי אבות כתוב, רבי שמעון אומר, 3 כתרים הם, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות וכתר שם טוב עולה על גביהם. אתה יכול להגיד מה הקשר? שלכל מילה יש כתר. כן. כתר תורה לזהב, כי 3 הימים לקריאה בתורה. כתר כהונה לכלי, כי הכהן הוא בעצמו כלי שמעביר את ברכת הכהנים. כתר מלכות לשבת, כי שבת היא המלכה. כתר שם טוב לשמה, כי יהודי שמתפלל 3 תפילות ביום שומר על שמו הטוב. יפה מאוד, כל הכבוד לך. אני רוצה להעניק לך כאן תעודת הצטיינות על כל המהלך הזה של הבר מצווה, של הלימוד, תראה לקהל. כל הכבוד לך, היום זכית בכתר תורה. חזק וברוך, ובעזרת השם גם יש לך שם טוב ותצליח בכל מעשי ידיך. חזק וברוך. נאמן שמו וחבעמו להיות לו לשמו, להיות לו לשמו. שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מזיקה חזקה ובה, חזקה ובה. ולכל ישראל, דוד מלך ישראל, ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפך נשיכם וגריך, אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך, על שומם ממך, לעוברך, ברית אדוני אלוהיך ובעלתו, אשר אדוני אלוהיך כורת עמך היום. עכשיו, כל החובות היו על האבא והזכויות לילד. מהיום הזה, זה יום מפנה בחיים, כל החובות עכשיו עוברים אליך. מהיום והלאה, החובות והזכויות הם שלך. ואנחנו עושים את זה בטקס מאוד פשוט, שהאבא שם את היד ואומר ברוך שפטרני. כן? מעונשו? מעונשו. של? יפה מאוד. מי אתה נכנס לו למצוות?
הברכה הזאת, שאני מברך אותך שתצליח בכל אשר תעשה, תלווה אותך לכל ימי חייך. אמן. Lisa.